בשלושת השבועות בין המצרים, זה שלושה שבועות שידוע, זה זמן של דין, של קושי, של התמודדויות. אבל צריך לדעת ששורשם של הימים האלה הוא רוחני מאוד וגבוה מאוד, הוא מסוגל להמתקות ולהמשכת הרחמים וחסדים מאוד מאוד גדולה על עם ישראל בכלל ואין על האדם בפרט. לכן בשלושת השבועות האלה דווקא צריך להתחזק ביתר סט, ביתר התחזקות, בתפילה, בהתבודדות, בחשבון הנפש, ועל ידי זה ממתיקים את כל הדינים ואת כל האיסורים מעל עם ישראל. לכן דרשו בספרים הקדושים שבכתוב במגילת איכה, כל רודפיה השיגוה בין המצרים, כל המילה רודפיה חילקו אותה, כל רודף יוד קי השיג וו קי בין המצרים. בתקופה של שלושת השבועות אפשר להשלים שם הוויה יוד קי וו קי, והשלמת שם הוויה, משמעות שם הוויה יוד קי וו קי זה רחמים. על ידי שאנחנו משלימים את השם אנחנו ממשיכים רחמים על העולם. לכן בימים האלה להתחזק מאוד בתפילה על עם ישראל ובאהבת ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.